שמה שעשינו יהיה לשם שמיים, ולא תהיה תקלה. בנימין בן אסתר, כל מה שעשיתי פה עשיתי לכבוד הצדיק מרקו בחת, שהשאיר ירושה של מוזיקה נפלאה, וביתו מרים שעשתה עבודה נפלאה, מלאכת מלאכת קודש, היא וחברתה אורנה אסתר. בזכות נשים צדקניות עם ישראל נגאל, ועתיד להיגאל בזכותן. עשיתי לכבוד בורא עולם שזיכה אותי לומר ולשיר את פסוקיו של דוד המלך עליו השלום, למען אחדות ישראל ואהבת חינם. בנימין בן אסתר.